סוקריסטוב מחפש את איתי מרדכי, זהו יובל אוחנה שמקבל מול כחילה, בני יצחקוב נכנס למרכז, פעולה יפה של אוחנה, צריך להוציא את זה, מנסה לבד, פנימה! 1-0 למכבי הרצליה, יובל אוחנה, 7 דקות מן הפתיחה, מכבי הרצליה 1, ביתר ירושלים 0, בני יצחקוב עץ לו למרכז כדי לקבל את הכדור מיובל אוחנה, אבל אוחנה מן הזווית הקשה הזו, הימר על הביתה, הוא מצא את הרשת העליונה מאחורי גבו של הסייג, ומכבי הרצליה עולה ליתרון מפתיע בטדי, 1-0. רזי מהיר מישראל כהן, איתן מזרחי, פותח את הדרך לאילן אלהרר. עכשיו אוחנה שם במרכז, גם חרזי, אלהרר, מכניס את חרזי! 1-1, רונן חרזי בדקה ה-23. התקפה מתוכננת למופת של ביתר ירושלים, וחרזי עם הנגיעה האחרונה מכניע את יעקב בלדב, הוא מאזן ל-1-1 בטדי אחרי היתרון של יובל אוחנה בדקה השביעית. איתן מזרחי עינה בחופשיות, רואה את אוחנה שמנסה לחמוק מארצי ססון, יש לו מרחב פעולה יחסי עכשיו מול ססון ששומר אותו צמוד צמוד, אבל אוחנה משתהה במסירה, עכשיו בהגבהה, חרזי ובלדב עודף. ויצחקוב האיש עם ההרחקה. וניסים כהן מעביר את הכדור טוב מאוד ימינה, ותראו את אלטון מכניס כדור מצוין ליצחקוב, וזה ברשת! 2-1 למכבי הרצליה, בני יצחקוב עם שער היתרון. אנחנו בדקה ה-53, התקפה מסודרת ומתוכננת של מכבי הרצליה מפצחת את ההגנה של ביתר ירושלים, והסיום שייך לבני יצחקוב. מכבי הרצליה 2, ביתר ירושלים 1. שוורץ, אלי אוחנה מקבל, ארצי ססון בא אליו, הטעיה טובה של אוחנה, תראו את השאיטה של אוחנה, יש נפילה של אוחנה ויש גם שריקה. דרשנייב ליד הכדור, מכוון את זה לשער, בלדב שומט, ואוחנה משבר. 2-2, אוחנה חיכה למציאה מן הסוג הזה, ואוחנה לא מבזבז הזדמנות כזו. דקה 58, שוויון 2 בטדי,